אנחנו נמצאים ככה סמוך ונראה לפרשת יתרו, שבת פרשת שבוע, שבת מתן תורה. שבת הזאת אנחנו נקרא מתן תורה, מעמד הר סיני, המעמד הגדול ביותר שהיה אי פעם עלי אדמות. מר מידן להבדיל מיליוני הבדלות, לא אירוויזיון ולא כדורגל ולא כדורעגל ולא בלבולי מוח, המעמד הגדול ביותר שהיה אי פעם עלי אדמות, המעמד שבו נגלה אלוקים לבני האדם וישמעם דיברות קודשו מלהבי אש על ידי קול שופר חזק מאוד והר עשן ואש עד לב השמיים מתלקחת, ואמר להם את כל עשרת הדיברות שהיו רואים את הקולות. ואם אז רואים את הקולות, אומר המדרש, אנוכי השם אלוהיך היה נכתב באוויר, האותיות, היית רואה אותם באש שחורה על גבי אש לבנה. איזה מעמד נורא והיום אדיר. השם העם כל אלוהים מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. זה היה פעם עם כזה, כל אחד תראה אותו. זה הנביא שלהם, פתאום קם בבוקר נהיה נביא. מי ראה? הוא ראה. רפואה שלמה, אשפוז דחוף. השני גם אותו דבר. היה עם אחד רבותיי שנגנה אליו הקדוש ברוך הוא, שנגנה אליו אלוהים שלו במעמד נורא ונשגב, שכל העם עומד וכל העולם שומע. כל העולם. חז"ל אומרים שבמעמד הר סיני היה קולות וברקים. וכל האומות נחרדו באכליהן. כך גמרא מסכת חולין, נחרדו באכליהן. רעדו. ובאו אצל מי? הלכו אצל בלעם הרשע, זה היה הרבי שלהם, החמור הזה, בלעם. הלכו אצלו, אמרו לו, הלו, מיסטר בילי, what happened? מה קורה פה? מה קורה פה? מה זה הרעש הזה? אולי מביא הקדוש ברוך הוא מבול לעולם? אמרו להם, מה מבול? השם למבול ישר, נשבע השם שלא יביא מבול. איזה מבול יהיה מבול? אין לו, לא. אמרו לו, אולי מבול של מים אינו מביא, אולי מבול של אש כן מביא. אבל אין מבול של מים, אז מה כן? מה הלעש הזה? אמר להם, אדוני, עוז לעמו ייתן. השם נותן תורה לעמו ישראל. עוז, עוז זה לא תורה. אמרו לו, אדוני יברך את עמו בשלום, שיהיה להם בהצלחה, מברוק. יאללה, יאללה, ארתור, בוא נחזור למשחק. סתם, זאת קבלת תורה, לא דבר. בולים כאלה. קבלת תורה לא נורא. איי, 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 רבותיי, תדעו לכם. המעמד הגדול ביותר בעולם, שהתרחש לעיני מיליוני בני אדם, וכל העולם זע וחד מפניו של הקדוש ברוך הוא, בשעת מעמד הר סיני ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, שור לא געה, חמור לא נאה, גלי הים פסקו, שקט. פלטה. מלאכי השרת פסקו לומר שירה, כל העולם דומם. למה? שלא יגידו שישמעו שתי קולות, חס ושלום שתי רשויות. תשמע רק השם יברך. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אתם יודעים איזה מעמד רבותיי, זה נפשי יצאה בדברו, המשרים מתו. כולם מתו. כל עם ישראל בהר סיני מתו. איי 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 רבותיי. תקשיבו טוב מה שהולך כאן. מעמד נשגב, ורק אנו בניו של מקום צריכים לרקוד ולדעת שאנחנו שייכים לעם הנצח, שייכים לחלק האמת ולא חלק השקר, כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו. זה אנחנו. כל אחד מהיושבים פה, כל אחד ששומע אותי, כל יהודי שנמצא בכל קצות תבל, אתה יהודי? תרקוד. לא משנה מה ומי! אתה בנו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אבל צריכים לדעת, וישמע יתרו. אנחנו צריכים לדבר על קטע של שמיעה. מה זה לשמוע? אנחנו רואים בוקר בתפילה. וצל בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ואהבה. בער עינינו בקרבך, לדבר כלבנו במשרדך, ויחד לבנו לעבור לירת שמך, לא לבוש, לא נתקלב, לא נקשב וכולי. כמה בקשות שמתם לב, תספרו אותם, זה מפורך. תגיד את זה לאט לאט, תבקש.
תתחנן על זה, תתחנן על זרעך שיהיו תלמידי חכמים, שיהיו עובדי השם, שלא יהיו מסכנים, תוהים, תועים ברחובות, תוהים ותועים. עכשיו שמעתי, התקשר אליי מישהו, נורא והיום, נורא והיום, רבותיי, מסכנים הבנים האלה, מסכנות הבנות האלה, מסכן הנוער שלהם, פחד אימים, אין להם מה לעשות, מסוכנים לעשות רושם של רגע ומקריבים את חייהם על מזבח הגאווה והשגעון. מה זה התאונה הזאת הנוראה שקרתה? אחד התלמידים שלי, זה קרוב שלי, מיהוד, לקח מחבר שלו רכב, מרצדס, חדשה עם שיפורים, שתי בנות באוטו ושתי בנים, נסע על 270, 270 קמ"ש בכביש גאה, אתם קולטים על מה לדבר? מה חשבת, שמה יקרה? איפה אתה חשבת 270 פה בארץ? לאן הלכת? שתיים נרגו במקום, שתיים צועים קשה ברמת, מה יהיה? מה יהיה איתם? תגידו לי, מה יהיה איתם? מה יהיה עם הילדים האלה? הלב שלך נשרף, במקום שישבו יעסקו בתורה ובתי כנסיות ובתי מדרשות, במקום שגידולי קודש, מסתובבים עם בנות ונסים להרשים אותן, זקנות הבנות, מסכנים הבנים, הבנות האלה במקום שיהיו בנות, נשות חי, יגדלו בתורה ויראת שמיים וצניעות, איפה מסתובבות מסכנות? איפה מסתובבים הבנים? עם איזה שטויות, עם איזה הבלים? עם איזה סמים? עם איזה שתייה? עם איזה שכרות? עם איזה שרעונות? עם איזה ריבים? עם איזה אלימות מילולית ופיזית גם יחד? פחד! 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 מי נתן לי משיסה יעקב, ישראל הבוזזים? כנסו לישיבות הקדושות, תראו את התלמידי החכמים, את הילדים האלה. תראו ילד בן 24 נראה כמו פנים של תינוק! תינוק! מאחור דרך בן 13 כמו. רוצה לנשוח לך את הגולגולת. אתה לא מאמין? בואי נעשה את זה, מה זה הדבר הזה? אתה חושב שהוא אשם? הוא לא אשם. זה המדינה הזאת שהיא עושה כאן. לא מספיק שהיא לא עוזרת לתורה, היא מלחמת בתורה. לא מספיק שלא עוזרים שיהיה כאן טוב. אחורי ישיבות לצבא. למה? כל כך הצלחתם אותם? שאתם מספיק לדעת באחורי הישיבות להרוס גם אותם. גם אותם תעשו בצבא. אין לכם מה לעשות עם החיילים שיש לכם בצבא היום. חדבה. שאתה צבא! לא, אני לא עשיתי צבא, אני עשיתי צבא השם עכשיו, אני למדתי תורה. בשעות שאתה אכלת בשקם, אוגי ושוגי ומוגי, ישבתי ללמוד. אני ישבתי. אני שברתי את העצמות שלי ולמדתי סוגיות. אתה היית בצבא? היית. מה היית? רס"ר ממטרות. איך יהיה מחלוע? היה בצבא, אתה מבין? לך הביתה, אתם יודעים כמה אנשים בצבא, רבותיי, ג'ובניקים? שקמיסט, מה אתה עושה? 14-1. מה זה? 14 יום בבית, יום אחד בבסיס. מה זה בסיס? בסיס זה דבר אסור. בא לשם, עושה סיבוב, אוכל כמה עוגות, הולך הביתה. הוא שירת את המדינה! הוא שירת את המדינה! תגידו לי, על מי אתם עובדים? על מי עובדים? תגידו לי, רבותיי, מי באמת בצבא פייטרים, אה? מי? לא שאני בא חדר לזלזל בצבא. אני בא לזלזל בשטויות שהם מדברים. אין להם מה לעשות עם החיילים שיש להם. אז אתה רוצה את החיילים האלה? חיילי צבא השם? אתה רוצה את אלה שמגינים על המדינה באמת? שומרי העיר? יש מישהו מושג מה זה תורה שמחזיקה את העולם כולו אם לא כה אמר השם, לא מרידי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ מוסמתי עם רגע אחד בעולם, אומר הזוהר הקדוש לפני שהמדע גילה את זה, יש מקומות בעולם שפה אור, שם חושך מקומות שם חושך, פה אור למה אומר הזוהר? שמה שמסע את זה? כדי שכשפה יושבים אם כולם ישנו לימי תורה בעולם, אז לא טוב עבור, שם האור, שם ילמדו. אפילו אחד בעולם, אחד עוסק בתורה, וכולם ישנים, הוא מעמיד את כל העולם כולו, ככה עם אבא של רשי. אבא של רשי, למה זכה שיעיר לו, יהיה לו בן כזה שיעיר את כל ה... לא היה אבא של רשי, אבא של רשי זה היה עם המרגלית. היה... מי? אגרה, היה אבא שלו גם ביום פורים, כולם היו עסוקים בכל המצוות, אף אחד לא למד תורה, היחידי שלמד תורה. תסתכלו מה יצא ממנו, בן שאיר את כל העולם כולו. זה כל אחד צריך לדעת, בלי תורה אין עולם. יש מדרש, דיברנו כרגע על קידוש, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבא, שואלים חז"ל, מסכת שבת. מה זה יום השישי? יום שישי. מה זה השישי? ויחולו השמיים והארץ? אומרת הגמרא, השישי זה לא שישי מימי השבוע, שישי בסיוון. מתי ניתנה תורה? שישי בסיוון, בו' סיוון. יום השישי בו' סיוון ויחולו השמיים והארץ. מתי השמיים והארץ נגמרו? מבריאת העולם, עד מעמד הר סיני עדיין לא עמד העולם. העולם היה רופף, עמודי שמיים ירופף, הוא אומר הפסוק. הגמרא אומרת על הפסוק, כתוב הפסוק ככה, משמיים, ככה אומר דוד המלך בתהילים, השמעת דין, ארץ ירעה ושקלת.
שואלת הגמרא, אם יראה, למה שקעת? אם שקעת, למה יראה? מה זה ארץ יראה? הארץ רעדה, ואחרי זה שקטה. שואלת הגמרא, אם יראה, פחדה, אז מה השתיק אותה בסוף? אם שקטה, למה יראה? אומרת הגמרא, מלמד שהתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, שברה אותם, אמר להם, תקשיבו טוב, אני עושה איתכם תנאי. אם בשישי בסיוון שאבקש לתת תורה לישראל, יגידו נעשה ונשמע, יקבלו אותה, מותר, אתם תעבדו. ואם לא, אני מחזיר אתכם לתוהו ובוהו. שמעתם? לכן במעמד הר סיני, ארץ יראה. כל העמודים זזו, כל זז. מה יהיה? השמש, הירח, כוכבים, כל הגלקסיות. אולי אנחנו חוזרים לתוהו ובוהו, מה הם יגידו שם? אבל מה שהדוסים האלה יקבלו את התורה? שאמרו נעשה ונשמע, שקעת. יופי, קיבלו את התורה. אז קלו שמיים וארץ. רבותיי, העולם עומד על תורה. העולם עומד על תורה. אז מה מבלבלים את השכל? חוק הגיוס, חוק הגרביים, מה אתה מקשקש בספר? מה, כל כך הצלחתם? מה קורה בצבא? אתם יודעים מה שנעשה שם? אני לא רוצה לכם סיפורים שסמרו שערות ראשכם. מה קורה שם מבחינת צניעות? אימאלה, אימאלה! סיפורים שאני שמעתי, תסמר לסערת אנוש. אימאלה, מה שהולך, חגיגות, ירחם השם. מה אתם רוצים? להרוץ גם את אלה שנשארו? אמרו, לא, נעשה נצח יהודה, נעשה זה, נעשה צבא, איך קוראים לזה? יחידות לחרדים. היה לי תלמיד שהיה שם, יחידה חרדית. חבר'ה, עם זקנים, עם זה, באים, שיהיה להם כמו שצריך, הכל סטרגי, בלי נשים, בלי בנות. אומר, בבוקר מגיע אליהם מדצית. מדריכת ספורט, חצי ערומה. אמרו לה, גברת, מה? תעמדו. למה אתם עושים את זה? יש להם מטרה אחת, להעביר לדת. להפוך את החרדים לגויים. הבנתם? זה המטרה. מה הם רוצים עכשיו? למוסד הנישואים להרוס. גיורים, רפורמים, כל אחד יכול לגייר איך שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה. חורבן, מערך הקשרות חורבן. מה אתם רוצים? אם מדברים על כפייה חרדית, כפייה דתית, הדתה, הדתה, אחלנה! אחלנה, אחפשה, גיהנומיה, לא יודע איך לקרוא לזה. אבל אתם לא מתביישים, מישהו הפריע לכם פעם? מישהו אמר לך מה לעשות? לי אמרו מה לעשות? אני נכנסתי פעם לחתונה של חילונים ואמרתי, חבר'ה, תתביישו לכם, זה לא רע, אני מבקש, לעמוד בשלשות, תעשו במחיצות. היו תולים אותי על העמוד למעלה. אבל לי כן אמרו את זה. אתם זוכרים לפני שלוש שנים. נתיים, שלוש, עשינו מסיבת חנוכה. עשו לסגור לנו את המסיבה. אמרו, זה הדעתה. מה פתאום כתוב שם על זה נשים וגברים נפרד? צריך לשים גברים ונשים ביחד. זוכרים את הארגון שם של, איך קוראים להם? שעשו ערב גדול ולא הביאו זמרים. מי זה היה? הרב פירר. הרב פירר, שכל כך תורם למדינה ועוזר לכולם מבחינה רפואית, אין דברים כאלה. יצאו עליו, אבל מה? למה עשית ערב ולא הבאת גם זמרת? אבל זה אירוע חרדי. לא, תביא זמרת. אבל אסור לשמוע זמרת. לא, תביא זמרת. חבר'ה, אתם יודעים מה? למה אתם עושים כדורגל בלי להעביר רב? אתם דברי תורה לפני המשחק. מה שאתה אומר? אני רוצה לתת דברי תורה. אני אומר לכם, אני הולכה למשחק, לפני המשחק, לכדורגל, כולם הולכים הרי, דעת חלושה במשחק. קצת אני אסגיר להם מי הם, אף אחד לא יישאר שם. אני רוצה. מה הקשקושים האלה? מה אתה נכנס לי לתוך החיים שלי? אני הפרעתי לך פעם. לא, עוד מעט הגיעו, אני לא תקבל את הכנסת גם כן. זה הדרם נשים. נשים צריכות להיות בבית הכנסת, יד הגברים. אישה תעלה לתורה, אישה תעלה תחזנית, תעשה מוואל. אם לא, לך הביתה, הלו. כמו את מודה בפלך פנימה, מה הקשקושים האלה? מה, אתה רוצה להיכנס לי לחיים שלי? אני אגנס לך גם לקשקה שלך. איפה המשקל? אין משקל. שקר. הם רוצים לעקור תורה. זה המגמה היחידה שיש שם. וכאילו, אתם יודעים מה מרגיז אותי? מילא הצלחתם. אתם רואים שכל מה שעשיתם חורבן. הנוער לא נוער. החיים לא חיים. הנישואים לא נישואים. כולם מתגרשים בהמוניהם. הכל חרוב. הצבא לא צבא. הביטחון לא ביטחון. המשטרה היא אחי בשם. זה שוטרים. שוטים ושוטים תיתן לך בחוד שעריך. זה אנשים נורמליים שמרביצים לילד ופרקים לו את העצמות על כלום, שוטרים סבורים. זה שוטרים שמצטטים לאנשים שהם רוצים. רבותיי, זה מטורף מה שנעשה פה, תדעו לכם, מטורף מתחת לכל מקום. כל זה נעשה כשאין תורה.
בן חזון יפר העם. תתראו לכם רבותיי, אנשים חושבים שהם עושים טובה, אנשים חושבים שומרים טובה. קודם בחוץ צוחק על חושב השמי משחק, טיפש. אני אתן לך חוקים שתחיה איתם. וחיי עולם נטע בתוכנו, זה חיים. מה אתה הולך לעשות? יחיות כמו גוי. רבותיי, שלא תתבלבלו. גוי שחי כחוקות גוי, יכול להצליח. יהודי שחי כחוקות גוי, לא ילך. זה יהיה חורבן. אנשים נסים להתיק, הוא נגיד, אם מצליחים אנחנו. ידידי, אתה יהודי, אתה עשוי אחרת. ואנוכי נטעתי, סורק, כולו זרע אמת. רבותיי, עם ישראל זה נטייה אחרת, זה שורשים אחרים, זה נשמה, זה עומק, זה שורשים, כי מראש צורים הראינו, בלעם שם לב, אומר, זה עם לא רגיל, אין עם לבדד לשכון ובגויים לא התחשב. עם ישראל השורשים שלו נטועים עד האבות הקדושים, מראש צורים הראינו, צורים זה האבות, ומגמרות השורנו זה האמות הקדושות. אנחנו בעם ככל הגויים חלילה. אז מה? רבותיי, תנעו לכם. כשאתה מגיע לפרשה של מתן תורה, אנחנו צריכים מגיעים לשם איזה רגע ריקון. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן הטועים. מה זה טועים? לא כתוב טועים, מי ששם לב, לא כתוב טועים עם ת', כתוב טועים עם ת'. מה זה טועים עם ת'? טועים עם ת' זה טעות. טעות? אמרתי לו שתיים ושתיים, הוא אמר חמש. טעות. אבל יש טועים ת', זה טועה בדרך. אדם שטעה בדרך, טעיתי בדרך, טעיתי כיסא עובד, כתוב שם נמתח. וימצאהו איש והנה טועה בשדה, נמתח. אדם שטועה בדרך נקרא טעות. והבדילנו מן הטועים, שם כתוב נמתח. מה זה טועים? כולם טועים בדרך בעולם הזה. אמר הרמח"ל בספרו, רבי משה חיים יוצאתו בספרו מסילת ישרים כותב. העולם הזה, אתה יודע למה דומה? לשעשוע של מלאכים. איך קוראים לו? גן המבוכה. יודעים מה זה גן המבוכה? כמו שיש היום ב... בלונה פארק יש מבוך, תראה את המבוך הזה שפעם היה בלונה פארק שם בתל אביב מול מגנת הארוחה, היה הכל זכוכיות הנכנס, נכנס פה, כל מיני נכנס עם הראש בקיר, ככה היה למלאכים, היה להם סדרות. עצים, וכל המבוכים דומים. יש רק דרך אחת שמובילה אל המלך. וככה היו נותנים לכל אחד ללכת. אומר הרמח"ל, דע לך, הטיפש יחפש את הדרך. מה תחפש? יש פה מיליון דרכים, איך תדע? אתה יכול לחפש שנים. אומר והפיקח, רואה אחד שיצא משם, רואה איזה מבוגר, איזה דקה, תגיד לי, איפה זה? אומר לו, אדוני יצא פה, עזוב אותך, כל זה אחר כך. כל שטויות. כולם טועים בדרכים. יש דרך אחת שמובילה במסילה העולה בית אל. שם תלך אח שלי, הולך בתום, הולך בטח. צריך לדעת להקשיב. אנחנו אומרים בתפילה, אמרתי כרגע, אומרים בתפילה, מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע. מה זה לשמוע? לשמוע צריך בינה? לשמוע, תשמע עם האוזניים. שמיעה רבותיי, זה לא לשמוע באוזניים, אף אחד לא חשב שאתה חרש. לא ביקשת פה שהשם יעזור לך להיות שומע ולא חרש. לשמוע פירושו של דבר, לדעת להקשיב. לדעת להתבונן במלל. במסר שנמסר אליך, אתה יכול לשבת בשיעור ולא להבין מה מדברים איתך. לשמוע, שמיעת הלב, וישמע יתרו. רבותיי, לשמוע, מלא אנשים שומעים. השאלה, אם הם מבינים מה הם שומעים. הם מבינים מה הם שומעים? וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. כולם שואלים את השאלה הידועה. וישמע יתרו, חזק וברוך. מה יתרו שמע? יש מישהו בעולם שלא שמע על קריאת ים סוף? יש מישהו בעולם, כרגע הסברנו, שכל העולם שמע על מעמד הר סיני. כל העולם שמע, ראה את האש ואת הלפידים, ואת כולם שמעו, כל העולם. זה היה מחזה עולמי. זה לא משהו שנסתר מבני האדם. השם הבליט אותו כדי שכולם יראו את זה. שידעו שהשם תורה, נותן תורה לעמו ישראל. אז מה זה וישמע יתרו? בוקר טוב אליהו, יתרו שמע, חזק וברוך. איך אומרים היום? גילית את אמריקה, נו בסדר, מי לא יודע. שמעת? בטח שמעתי. אז מה זה וישמע יתרו? אלא רבותיי, דעו לכם. משל למה הדבר דומה, כמדומני שהמשל עוד הזה מביא אותו. הביא אותו, שמעתי אותו פעם את המשל הזה מהרב שבדרון עליו השלום. כמדומני שהביא אותו בשם המגיד מדובנה.
אומר, פעם היה איזה אדם אחד, כפרי, אנלפבית, לא יודע כלום. הוא בא בכפר, הוא לא יודע מה זה עיר, מה זה מטוסים, מה זה רכבות, מה זה מסעיות, מה זה מכוניות, מה זה מנופים, הוא לא יודע כלום. הוא גר בכפר, בתקופת הצנע, שואבים מים מהבאר, הכל כמו פעם. יום אחד הוא הולך בשדה, פתאום נגלה אליו מחזה מרהיב. מה זה? הוא רואה, על הרצפה יש מסילות של פסי רכבת. איזה יופי, הוא הולך על זה, רוקד על זה. איזה יופי, הוא רואה ברגים ענקים, הוא מנסה להזיז אותה. בקיצור, הוא רואה על הפסים. וכל אחד מבין שנמצא על הפסים, נמצא בסכנה גדולה. מרחוק, נהג הקטר קולט, בן אדם על הפסים. פאפ! אתה לא צפצוף. הוא שומע או לא שומע? שומע. פתאום הוא רואה מולו. איזה משהו גדול עם שתי עיניים, יש לו שתי פנסים, ומתקרב אליו, יש צפצוף. אז הוא מתחיל לרקוד. שתיים מסתכלים מהצד, אומרים, בואי נעשה משוגע. אחד אומר, כנראה הוא חרש. אתם יודעים מה האמת? הוא לא משוגע ולא חרש, הוא שמע. אך כשהוא שמע את הצפצוף, הוא חושב חתונה, צריך לרקוד. אבל הוא לא יודע שזה הלוויה, הולכים למות. טיפש! שמעת, לא הבנת מה שמעת. צריך להבין מה שומעים. האוזניים צריכות להבין מה שומעים. אומות העולם שמעו שיש מתן תורה. אבל מה הם עשו? השם עוז לעמו ייתן השם יחתמו בשלום. הם לא הבינו מה הם שמעו. הם היו מבינים מה הם שמעו, שיש מתן תורה, הם היו רצים למעמד הר סיני. אתה יודע מה זה? אלוקים נגלה לבני אדם. אתה יודע מה זה שהקדוש ברוך הוא יורד למטה לתת תורה? הרי כשהקדוש ברוך הוא הלך וחיזר על כל אומות העולם, לשאול אותם אם רוצים תורה או לא. כך כתוב בספר דברים, פרשת האזינו. מה כתוב שם? בפרשת בזאת הברכה, סליחה. אדוני מסיני בא, וזרח מסעיר למו. הופיע מהר פרן, ואתה מרביבות קודש. ממינו, אש דת למו. אף חובב עמים, כל קדושה בידיך, והם תוקו לרגליך, יישא מדברותיך. תורה הציבה לנו, משה מראש קהילת יעקב. ויהי בשורון מלך מתעסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. יחי ראובן וכו'. מה כתוב שם? אדוני מסיני בא וזרח מסעיר למו. מה זה השם מסיני בא וזרח מסעיר למו? שואלת הגמרא, מה יעבד בסיני ומה יעבד בסעיר? הרי היה בסיני, איך הגיע לסעיר? סיני פה, סעיר שם, של עיסם, אדום. איפה? אומרת הגמרא, אלא מלמד שחיזר הקדוש ברוך הוא על כל אומות העולם. ושאל אותם, בא אצל הערבים. אמר להם, הלו, אסמאעיל, אסמאעיל הנייה, אתה רוצה תורה? וואלה, תורה, שו זה תורה? אמר לו, תורה זה מצוות, חוקים, עשים טובים. אמר לו, טוב, יש דוגמיות קצת, וואלה, שטוף את העיניים. משהו, יש לך את קטלוג? רוצה קטלוג, מבול. אמר לו, כן, כתוב שם לא תגנוב. אללה, לא תגנו, אללה. אללה, ריבונו של העולם, תאמת. אני שמע אל נאמר, ידו בכל ויד כל בו. אם אני לא עושה על הבוקר כמה תיקוני דרך, ואללה, אין לי חיים. חילה, לא בשבילנו. תנסה, אולי מישהו אחר יצא. טוב? שוקרן, שוקרן. שם הולך, לאן הולך? לאדום. מגיע לעשיו. היי! היי, אובמה, you want Tyre? What is it, Tyre? What's this? מה זה? What's this? אני לא טובה, זה מצוות, מעשים טובים. מה כתוב שם? אמר לו, לא תרצח. לא תרצח. בנו של עולם, על הסף כתוב על חרבך תחיה, אם אני לא מחנג'ר שתיים בבוקר, שתיים בערב, לא חי. Thank you very much. תעבור הלאה. אולי הצרפתים, ריבונו של עולם, פרנסה, פרנסה. הגיע לצרפת, הגיע לפרנסואה מטרה. אומר לו, הלו, קווה, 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 קווה. מה, קווה, קווה. מה יש? אמר לו, תורה. תורה. אוקיי, מה כתוב? אמר לו, תשמע, כתוב לא תנאף. לא תנאף. ריבונו של עולם, צרפתים, לא תנאף. תעשה סיבוב מקום אחר, פה אפשר. מחילה. קיצור, כל עם, עמה.
אין לי מי לדבר. עד שבא את ישראל ושאל אותם, רוצים תורה? אמרו לה, לא כתוב, לא שאלו מה כתוב בה. נעשה ונשמע. זהו זה, זרקו את השכל. אם אתה מציע ריבונו של עולם, אנחנו איתך. אומות העולם לא קיבלו תורה, ולא תרחו גם לבוא לשמוע. אתה שומע מעמד כזה, רבותיי, אני שואל אתכם שאלה עכשיו, זה איזה מעמד שאין דוגמתו, זה לא... תהיה לך עכשיו, במשוגעים האלה, כל יום המצאים, יש חייזרים, הם בלילה מסתובבים בעיר, ומצלמים אותם, משוגעים, אין להם מה לעשות, מסתובבים בעיר. היי, ריבון העולמים, שאנשים מצלמים מלאכים בשמיים, אנשים משתגעו לגמרי, עושים פוטושופ, בבלים לאנשים את השכל, ואנשים מאמינים, אה, היית, מה, אתה לא נורמלי, תסתכל, מה תסתכל? זה בלבולי מוח. אין חייזרים ואין מייזרים, זוהר מפורש כותב שאין דברים כאלה, אז תפסיקו קשקש בשכל. תגידו לרוחות, תגיד לך יש, ודאי. חייזרים, אין. זה שיש רוחות שיכולות לפקוד בתים ולעשות צרות, יש. שדים בחוץ לארץ, יש. יכולים להזיק בחוץ לארץ, כן. בארץ ישראל, לא. יש דברים כתובים שחור על גבי לבן, זה לא בלבולי מוח. עכשיו זה איזה מדע, שאני צריך איזה מדען, יספר לי סיפורים. זה דברים שכתובים שחור על גבי לבן. אנחנו עם הנצח, לנו הכל כתוב, הכל מסודר, שחור על גבי לבן. אני לא צריך שזה מישהו יבוא יגיד לי, שמע, גיליתי, לאיך תגלה את המוח שלך? אני צריך את הגילויים שלך? יש לי תורה, הכל כתוב בפנים. קשקושים, שתבינו אחים, אנחנו עם ישראל, אנחנו, יש לנו את כל תוכניות הגלובוס. אני אמרתי לכם פעם, מה ההבדל בינינו לבין אומות העולם המדענים? אני אגיד לכם. סיפרתי לכם את זה פעם, אני אגיד עוד פעם. תמיד צריך לחדד את זה. אחד, שוכב למטה, על הדשא, מבסוט, יושב שמה, שוכב, יושב, שותה קפה, מעשן סיגריה, מבסוט עם הילדים שלו. בא מישהו אומר לו, אתה רואה את הבניין הזה? 100 קומות. אני אעלה, ואני אגיד לך כל קומה מה יש שם. הוא אומר, תשמע, קומה ראשונה, בצד הימני, יש שתי דירות, 4 חדרים, עם מרפסת, צופה לים. הצד השמאלי, יש עוד שתי דירות, עם מרפסת שמש גדולה יותר, והיא צופה לשדה. ושם המטבח כזה גודל, והחדרים כזה גודל, והצורה כזאת, קומה שנייה ככה, קומה שלישית ככה, כל רגע הוא עולה, אתה שומע? קומה שלישית ככה, שומע? קומה רביעית ככה, שומע? קומה חמישית ככה. אמר לו, עזוב, עזוב, מה אתה עובד קשה? אני אגיד לך, מעכשיו מה יש בכל הקומות בלי לעלות. הוא אומר לו, הוא הולך בודק, איך ידעת? אמר, תומתם, התוכניות של הבניין אצלי, אהבל. אתם הבנתם? לנו יש תוכניות של העולם. הוא בא חוקר, שמעת? לפני שתגיד לי שמעת, אני אגלה לך. מה אתה רוצה? הגמרא מספרת, מסכת חולין. מסכת בכורות, סליחה. הגמרא מספרת, גוי אחד רצה לדעת כמה שנים נחש יולד. הלך, גידל נחש המטומטם הזה, 7 שנים. אחרי 7 שנים ראה שנחש יולד אחרי 7 שנים. בא לרב, כבוד הרב, תגלית, תגלית. אמר לו, מה תגלית? אני יודע כמה שנים נחש יולד. אמר לו, 7 שנים. איפה אתה יודע? אני גידלתי אותו, וטיפחתי אותו, וריביתי אותו, שרתי לו שיר ארס כל לילה, הוא הקיש אותי הקשה של ארס כל בוקר. תגיד לי, אתה רציני? מה? אמר לו, טיפש, מה אתה חוקר? לא חבל הכסף, והזמן שלך היית בית, הייתי אומר לך, לפני שהיית הולך לחקור. מה שהם מחפשים, אצלנו זה מזמן, כוכב הלי, מה זה הלי? מוחמד עלי? כוכב שביט, גמרא מפורשת, מסכת ברכות, עוד לפני שהם חלמו על זה, כתוב בגמרא פרק הרואה. מה? משולש ברמודה, פתח ברכות דף ח', רש"י במקום, מקום בים יש שאינו מקבל ברזל. עובר שם ברזל, שואב אותו למטה. מה רוצה אתה? הרשש כותב מגנט. כך כותב הרשש, מסביר. מה שאתה מדמיין בחלומות שלך, כתוב הכל בחז"ל. העולם העגול, כתוב בזוהר הקדוש. הכל, מלחמות שהם נלחמו, הוא אמר העולם כזה, מדויק. כל מה שכתוב בחז"ל, אחד על אחד. למה? כי זה כתוב בתורה שלנו. כי זה תוכניות העולם. אז מה אתה מחפש? שהוא ילך ויחקור? אני צריך את החקירות שלך? אני לא צריך שאנשים יבואו ויגידו לי, תשמע, גילינו? לא גילית שום דבר. הכל, לית לך מידי דלרמיזה באורייתא. הכל, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. לדעת להקשיב. לפתוח את האוזניים, לעשות אותם כמו הפרקסת. ולדעת שכל מה שאומרים חכמי ישראל, מה שאומרת התורה, הכל זה אמת לאמיתה.
כל מה שמוכרים לך כולם בחוץ, הכל מלא ורווי ברצונות עצמיים של אגו. יש לו עניין למכור לך את התרמית הזאת, את השטות הזאת. תורה זה אמת, נטו. שום יצרים אפלים ושום דבר אישי שלי לא קשור למה שכתוב פה. זה הכל נתינה מן השמיים. וישמע יתרו. רבותיי, אותו אחד עומד על פסי רכבת, הוא שומע רעש, אבל הוא לא מבין מה, הוא מבין מה הוא שומע. כולם שמעו, שמעו אבי מרגזון, חילה חזו שווה פלשת, כולם שמעו. אבל איך הם שמעו? שם עוז לעמו יתן, השם ברך תמו בשלום. איך הם שמעו? השמיעה הזאת גרמה להם לבוא? מישהו מהם הגיע למדבר אשר הוא חונה שאמר האלוהים כמו יתרו? היחידי ששמע ובא, זה היה יתרו. לא סתם זכה איש גוי, שהיה כומר הכי גדול לעבודה זרה בעולם, שקם ממות עולם עד היום, לא היה כומר גדול כמוהו. יוחנן פאולוס ילך כפרה עליו 8 מיליון פעמים. מי זה פאולוס? אתם יודעים מי זה היה יתרו, אתם לא יכולים לתפוס בשכל. אין עבודה זרה בעולם שלא עבד אותה ולא היה כומר שלהם. כולם הרימו אותו על כפיים. נתן בעיטה לכולם ובא חזר בתשובה, התגייר. ידע להודות על אמת. שמע, ראה אמת, זהו. זה יתרו. לא סתם זכה יתרו, רבותיי, פרשה על שמו בתורה, ובפרשה שלו, פרשת יתרו, מתן תורה. למה דווקא זכה שפרשת יתרו שלו תתקבל מתן תורה? כי בשביל לקבל תורה צריך להיות איש אמת. יש אנשים, רבותיי, בגלל השקר שבנפשם לא מוכנים לקבל את התורה. לא בגלל שהתורה לא אמת, בגלל שהוא לא אמת. מה, אם אני עכשיו יודע למה שזה, אז מחר צריך להניח תפילין, שמור שבת, אז אני לא בקטע עכשיו. תורה זה רבנים, הפציעו זה. בסדר, אח שלי. לזה קוראים להיפגש בפרופו, אתה יודע מה זה? בהמשך הדרך. הוא עכשיו לא רוצה לשמוע. אתה מפסיד את החיים שלך. אנשים חושבים שהתורה באה לגזול מהם את החירות שלהם. שקר. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. עם ישראל יצאו מעבדות לחירות. ממצרים יצאו לחירות עולם. המוציא את בניו בן גזל... איך אנחנו אומרים? מעבדות לחירות עולם. איזה חירות? ספרו לי אתם. אני אשאל אתכם את השאלות שאנשים רוצים לשאול. אמרו לנו שיוצאים ממצרים מעבדות לחירות. איזה חירות? עשו לנו עברת בעלות בדואר. קחו אותנו לדואר, עשו עברת בעלות. עד היום היית עבד של פרעו, חומרים את זה גם בתפילה. הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, יהי שם אדוני ורחמתיו אדוני. כך מתחיל להלל, נכון? אומרים חז"ל, מה זה הללו עבדי השם? עבדי השם ולא עבדי פרעו. אז מה? הייתי עבד, נשארתי עבד בהתחלה של פרעו, עכשיו שלך. שלך יותר קשה. פרעו מי שקם בבוקר היה עובד, לא צריך איתו לידיים בבוקר. לא היה הלכות, נגעת, לא נגעת, תיגע בעיניים, אתה עושה ככה, תיגע באוכל, תטול ידיים, זה רשתומה. רגע, אמרת מודה אני, שנייה, שירותים, תטול ידיים, אשר יצר, אל תטילת ידיים, אשר יצר, שלוקה, נשמע שאתה תביא, עד תוכל, אסור לאכול לפני התפילה, אסור לדבר, אסור זה, אסור לעשות כלום. בואי נו, זה חתיכת עבדות, תניח תפילין, תפילין, שבת, חייב מיטה, חייב סקילה, עזוב אותי, לך, צא לאכול, תטול ידיים. רגע, זה כשר, לא כשר. זה לאכול חזיר, חס ושלום, משוגע. קצת פירות ים, מה פירות ים? אסור. מסובך להיות יהודי. אז מה? אז איזה חורין זה? זה חורין בכל הגוף זה. הבן חורין, רבותיי, זה לא אחד מה שעושה מה שרוצה. זה לא בן חורין. אתה בתור אבא, אשאל כל אחד ואחד מכם. אתה בתור אבא, רוצה שהילד שלך יהיה בן חורין? כן או לא? ודאי שכן. אז תן לו להיות בבית, לא ילך לא לגן, לא לבית ספר. זה יהיה בן חורין, יעשה לך חורין בכל הקירות ובמוח שלך גם כן. מה אתה עושה? בן חורין, אתה אומר לו, כן בני, בן חורין, אבל תהיה במסגרת. אז איזה בן חורין זה אבא? זה החירות האמיתית. שתגדל ישר, שלא תגדל פושע, ושודד, ורוצח, ואנס, ומטורף. תהיה ישר, תחיה נכון. זה הבן חורין. אתה יודע מה חורין? שאתה יכול לשלוט על עצמך. לא האחרים ישלטו עליך. אתה מסוגל לעשות גם את מה שאתה לא רוצה. אני לא רוצה לקום בבוקר לבית ספר. אין לך ברירה, אתה חייב לקום. אתה משתלט על עצמך. אבל אתה יותר קל לשלוט על כל העולם מאשר לשלוט על עצמך. תדעו לכם, אדם אחד מטורף יכול לשלוט על כל העולם, יכול לקרוא לו לנין ימח שמו, או סטלין ימח אסמו, אס-אס-אסמו, וימח שמו של היטלר, הוא יכול לשלוט על כולם, אבל עצמו הוא לא שולט. הוא פרא, הוא חיית טרף.
הוא אדם מתואב, הוא אדם נהלך, הוא אדם מושחת. אז מה הוא שווה? תשלוט על עצמך, זה בן חורין. בן חורין, רבותי, זה אחד שמסוגל לעשות את מה שהוא לא רוצה. זה אחד שמסוגל לא לעשות. אני רוצה לעשות, אבל אני לא עושה. סיפרתי לכם פעם. אחי, הרב דניאל, השם ישמור אותו, סיפר. שפעם הוא הלך למקווה בערב שבת, שיצא מן המקווה ורואה שתי ילדים חסידים. חסידים, כאלה קטנים, בגיל 8, 7, 8. יוצאים מהמקווה, נוטלים ידיים, ואחד אומר לשני, סרוליק, אתה יודע מה קרה לי היום באוטובוס? אתם יודעים, הוא יצא מהמקווה, הפעות שלו מסולסלות, מים יורדים מהפעות, מסתובבים, סללו, מטפטפים, עושים סיבוב. אתה יודע מה קרה לי היום? אמר לו, מה קרה? אח שלי אומר, אני מתי אוזן, נשמע מה הוא אומר לו. עליתי לאוטובוס, וישב שם נהג שמן, הבטן שלו, מסובב את ההגה עם הבטן שלו. ככה. טוב. איך שעליתי, מה הנהג אומר לי? תשמעו נהג, איזה תת רמה. עם מי אתה מדבר? עם ילד קטן? וגם הקטן הזה עשה עם חפורפרה, כי הוא לומד תורה. הוא אומר לו, דוס, אתה דוס, כן? אתה יודע שאני מרחם עליכם, אתם הדתיים? אומר לו, למה אתה מרחם עלינו? הוא אומר לו, אמרתי לו, למה אתה מרחם עלינו? אז הוא אמר לי, תראה, אתה הולך ברחוב, אתה רואה, יש איזה בחורה יפה, אז הוא חייב להסתכל. אז אתה מסכן, אז אני מרחם עליכם. אמר לו, ומה ענית לו? מה עניתי לו? אתה חושב שאני פראייר? למה אמרתי לו? אמרתי לו, יותר מה שאתה מרחם עליי, אני מרחם עליך. שאל אותי למה. אמרתי לו, תראה, אני, אם אני רוצה לא להסתכל, אני יכול. אתה, אם אתה רוצה לא להסתכל, אתה לא יכול. אתה נוסע עם האוטובוס, נכנס בתוך הקיר. מה הנהג אמר לו? טוב, כנס, כנס, יש אנשים. בטח, כנס, כנס. הקטנצ'יק הזה עשה לך פורפרה. הוא גילה לך את האמת, שאתה חתיכת אפס. שאתה לא מסוגל להשתלט על עצמך בלירה. מראה קטן מוציא אותך משלוותך. אתה משתגע. לא ראיתי. איך תראה? שמת את העיניים שלך שם, היה מהבול. העבר עיניי מראה עוד שעה, בדרכך חייני. מה דוד אמר, אתה יודע, אתה מסוגל שם. מה ציפית? אתה בא לשמוע משהו שאתה יודע שאסור לשמוע, לשון הרע. אם אתה יודע שאסור לשמוע, אתה... שנייה, שנייה, חייב לשמוע. מה אתה חייב? במי אתה חייב? אתה משובד למישהו? כן! אתה משובד לעצב שלך. והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חרות. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. רבותיי, ידעו לכם, הבן חורין האמיתי זה מי שעוסק בתורה. זה בן חורין. מה, אין לך טלוויזיה? לא. מה, אתה מסתדר? טלוויזיה לא הייתי מסתדר, זה יופי, אח שלי. אבל לכולם יש. אח שלי, אנחנו לא כולה. אתה נוסע לאיים הקריביים? אני נוסע למקווה פה, נשמע. זה איים, קריביים, מה שאתה רוצה, זה כל האיים. ישמחו איים רבים. מים קרים, מים חמים, פנוני, פושר, יש טושים, הכל בסדר. מה, אלעד? מה לבד לי, מה יש לי באלעד שאין לי פוח שלי? לא חסר לי בחיים כלום. ודורשי השם לא יחסרו כל טוב, לא כתוב שיש להם כל טוב, לא יחסרו, זה לא חסר לי. אני לא מדבר אליי. רבותיי, כשקיבלנו תורה נהיינו עם הנצח, קיבלנו תורה נהיינו העם הכי חשוב בעולם. כי בלי תורה אנחנו לא שווים גרוש, שתדעו את זה. זה הופך אותך להיות כלי מלא ברכה. זה הופך אותך להיות שלם. זה הופך אותך להיות מאושר. עץ חיים היא למחזיקים בך ותומכי המאושר. זה הופך אותך להיות אדם לא תלותי. אני לא צריך כלום. שום דבר לא מקביל אותי. שים אותי ליד סטנדר עם גמרא אח שלי, אני בגן עדן באותו שנייה. לא צריך בירה. לא צריך קוניאק. לא צריך ערק. לא צריך כלום. תן לי ללמוד. רבותיי הדתיים, זה העם שהכי חסכוני, הם לא עולים כסף. הכל זול. הכל זול. הם לא מחפשים כלום. מה, אשתו של אברך הולכת לעשות תספורת אצל ספר, בר מינן, ספר נוגע באשתך, כן? אצל ספר. לעשות גוונים ופרמננט ב-2,000 שקל? 2,000 שקל זה מזכורת של בעלה, זה שתי מזכורות של בעלה. תגיד, אתה משתגעת? בדיקור מניקור ב... לא ניקור עיניים של אף אחד אני לא מחפשת.
העולם שם בנוי אחרת לגמרי, רבותיי. איך אמר פעם מישהו? פעם, אישה הייתה לובשת בגד פרווה כדי שהיא תתחמם. היום אישה לובשת בגד פרווה כדי שהשכנה שלה תתקרר. אם אישה לובשת פרווה, שהיא יוצא לעיניים. לא בשביל עצמה, בשביל שהיא תראה ויצא לעיניים, שהיא תקבל כיפאון. זה המטרה, שופוני, תראו אותי. מה אני? לא אשכח את זה, רבותיי, כשהייתי ילד, היה מכוניות, לא לכולם, מי היה לו מזגן במכונית? תגיד תודה שיש מכונית בכלל, קודם. הרי זה... אוטו היה הכי פשוט בעולם. הלוח מחוגים, המחוגים באוטו היו הכי פשוטים. ידעתי לוחים, מי היה אותו אוטומט? רק עשירים, רגילים, כולם היו ידעים. היום כולם אוטומטים, פעם כולם היה ידני. קלאץ', ברקס, גז. היום שתי, גז וברקס. אין קלאץ', אף אחד לא יודע, אנשים לא יודעים לנהוג בכלל. זה היה העולם. מזגן באוטו? היה מזגן חלון. ואיך פותחים חלון? ככה. רק אחרי היה עוד חלון, שזה המזגן. חלון כזה הולך משולש, אתה עושה ככה, וכל הרוח בעליך. יש כאלה, אלה מאוורר באוטו. וואו. מאוורר, כמו בתקרה, כזה, מסתובב לצדדים. זה היה מפזר חום מצוין בקיץ, והוא מבסוט, יש לו מאוורר באוטו. מזגן, למי היה? מכוניות בודדות. מי שהיה לו מזגן, זה היה בדאווין, נוסע עם החלונות סגורים, ככה, וכולם מסתכלים עליו, ונהיה להם חם. תראה איזה מזגן. היו כמה חבר'ה, נסו עם פורד אסקורט, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. נסו עם פורד אסקורט לירושלים. מי שזוכר את המכוניות האלה, את הפורד אסקורט? אין להם מזגן, נסו לירושלים, בעליות של ירושלים, חלונות סגורים בקיץ, כדי שיחשבו שיש להם מזגן. שמעתם? הם מסתכלים על כולם ככה, כאילו... כולם הגיעו עם חוסר חמצן לבית חולים, להשפוז. כי הם נחנקו מהחום בדרך. אתם הבנתם על איזה טיפוסים אנחנו מדברים? פעם באה אליי מישהו, אבל שיעור, אני לא זוכר איפה זה היה, אני אומר לי, פופור יהודה, שהייתי נותן את השיעורים מאחורי פרוק. הוא חנה את האוטו שלו מרכב ספורט כזה, סובארו, כי מדומני זה היה סובארו לבנה. הוא הכנה אותו ככה עם שתי גלגלים על המדרכה בשביל הפוזה ככה, ועם גלגלי מגנזיום. הוא אומר לי, כבוד הרב! וואלה, בוא תראה! אמרתי לו, מה קרה? שוב על הספוילר. בא מאחורה, אני רואה שתי עמודים, רק צריך בזאת התורה לעשות, ויש שם איזה כנף. הרב, תראה איזה ספוילר. אני אומר לו, מה זה? ספוילר! אתה שמעתי, ספוילר, מה זה? אני אומר, מה זה? ספוילר? כן, מה זה? אתה עף באוויר עם זה? אתה נותן גז, אתה עולה? מעל המכוניות? אני אומר, מה פתאום? אז מה זה עושה? ספוילר! ספוילר, ספוילר. בוילר, אני יודע, בבית לוחצים, נהיה מים חמים. ספוילר, מה זה? מן הוא, כי לא ידעו מה הוא. מה זה? אומר לי, זה... ליופי. יופי. כמה זה עלה? באמא שלי 7,000. הסתכלתי עליו, לא ידעתי לצחוק איתו, לבכות איתו, לנחם אותו. 7,000 שקל, משוגע. אמרתי לו, תגיד לי את האמת. מי רואה את הספוילר שאתה נוסע? אתה או הנהג מאחריך? אמרתי לו, אוי ואבוי אם זה אתה. איזה ספוילר? אתה אח שלי, תגיע ל... מי רואה את הספוילר? הוא אומר לי, זה שמאחוריי. אמרתי לו, תגיד, אתה פרייר, שילמת עליו 7,000 שקל? הוא לא ידע איך לאכול אותי. אמרתי לו, שמע, אני לא רוצה לבאס אותך, חלילה. אמרתי לו, שתבין, תפסיק לחיות את השטויות האלה. כי אתה פרייר של החברה. אתה מספק להם את הרצונות שלהם, היית איזה אותו, היית איזה מגנזיום? מי רואה את המגנזיום, תגידו לי? הנהג שממול הוא אתה. איזה מגנזיום? אתה יכול לעשות ככה? גם לא. על מי אתה חי? על אחרים. תפסיק. תפסיקי. גברת, תפסיקי לנסות להרשים אחרים. אדוני, תפסיק עם השטויות. אנחנו מבולבלים על כל המוח, אנחנו חיים... עבדות לחברה, אני שלם פורח חובי לחברה שמישהו ייתן לי כאילו חותמת שאני בסדר. אח שלי, אני בסדר גם בלעדיך, אני לא צריך את החותמת שלך, אני צריך שהוא יגיד שאני בסדר. אני צריך לחיות על פי דפוסי התנהגות שהתורה הכתיבה לי, כי זה בונה אותי להיות אדם. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, נעשה אדם, אני ואתה נעשה אדם יחד. תדע לך, אתה נולדת עיר פרא אדם יוולד, נולדת פרא. אתה יודע מי יישר אותך? התורה שלי, בראתי יצר רע באדם, בראתי, בוא אני ואתה יחד נעשה אדם. אני התחלתי את היצירה שלך?
בראתי אותך פרע, אבל אתה תשלים אותה, ועל ידי שתעבוד על עצמך, על מידות ועל דרך ארץ, ותחי חיי תורה, ואז תהיה מושלם. אלה החיים שלנו, אחים יקרים. אם אנחנו נלמד להקשיב, להטות אוזן לדברי תורה, לדברי חוכמה, אדם לא יחפש את השני. אנשים מתנסים לתקן את האחר, לראות כמה הוא לא בסדר. אח שלי, זה לא מה שיבנה אותך. אין אדם נבנה מחורבנו של חברו. תפסיק. זה לא מה שיעשה אותך. אתם יודעים, ראיתי סיפור מבהיל. תשמעו. היה איזה יהודי אחד, גר בעיירה. ואמא שלו כל בוקר הייתה אומרת לו, חיימקה, אל תשכח קילו חמא. זה מה שהיו אוהבים חמא, משתקים על זה. הוא היה הולך לשם, לחלבן, קונה ממנו חמא, מביא לאמא שלו. כל יום אותו דבר. וחיימקה הזה מסתובב בעיר, ולא מבין למה צריך בית דין. מה צריך בית דין? זה מקום, זה מיותר הבית דין הזה, בשביל מה צריך אותו? הוא לא תיאר לעצמו שפעם הוא יצטרך בית דין. מה יש בית דין? אני מסתדר עם כולם, הכל בסדר. עברו שנים, אמא שלו הזדקנה, והוא היה צריך בעצמו ללכת להביא את החמאה. הביא את החמאה כמה ימים, אחרי זה שלח את הבן שלו שיביא את החמאה. הוא פתאום שם לב שהבן שלו מביא חמאה, חמאה הייתה כאילו, מתכווצת, הוא קולט שהיא נהיית קטנה. אמר, אני חייב לשקול את זה. שקל, רואה, הוא מוכר לו קילו חמאה, והביא לו 800 גרם חמאה. מה? אני אראה לו מה זה, זה כבר תקופה אני רואה את זה. ניגש אליו, אמר, תגיד לי, חיים הזה היה אופה, חיים האופה, תגיד לי, אתה לא מתבייש? איך אתה מעיז? אני משלם לך כבר חודשים על קילו חמאה, תביא 800 גרם, תחזיר לי למפרע את כל מה ששילמתי לך. אמר לו, לא מחזיר לך, תמות, אין. איך תתבע אותי בבית הדין, לך. פתאום הוא נזכר, בית הדין. בואי נה, פתאום זה קיבל משמעות. אני אתבע אותו. ואני אראה להם כולם מי זה האיש הזה. אני אראה לכולם מי זה הגנב הזה. הלך לבית הדין, קבל עליו, על אותו הבן אדם, בא לחנות של הדברי חלב, של החלבן, קבעו לו יום שיגיע למשפט. זה הגיע, אומרים לבית הדין, תגיד, מה יש לך להגיד לגנתך? אומר, מה אני צריך להגיד? מה היה? מה אתה עושה לעצמך לא יודע? אתה יודע מה הטענות שלו? אומר, מה הטענות שלו? מה הטענות שלו שהוא קונה ממך קילו חמאה, אתה נותן לו 800 גרם. אתה יודע שזה גניבה? אומר, ודאי, אני יודע. אז מה, אולי המשקולות שלך לא טובים, המשקולות שלי מצוינים. אז למה אתה נותן לו 800 גרם חמאה במקום קילו? אתה גנב! אני אגיד לכם את האמת. אני קונה ממנו לחם כל בוקר, והלחם שלו אמור לשקול קילו. אני שוקל את החמאה מול הלחם שלו. שמעתם? הביאו את הלחם שלו שוקל 800 גרם. ובני המן חפו. הוא בא לרדת על השני, מה נמצא? הוא בעצמו גנב את כולם בלחם, במקום קילו נתן להם 800. אמר לי, יעשה במידה כמידה, מה הוא הביא? אמר קילו הלחם, נכון, הבאתי לו בדיוק אותו קילו שלו, הבאתי לו חמאה גם כן. איזה בושה. אתה מחפש את השני? לפני שאתה מבלבל את המוח, תבדוק אם אתה בסדר. חברים יקרים, אין לנו עניין להתעסק עם אחרים. יש לנו ודאי עניין לזכות את האחרים. לחפש את האחר בציציות שלו, לראות איפה הוא לא בסדר, כדי שזה כביכול יבנה אותי. אדם לא נבנה מחורבנו של השני, אח שלי. אם חבר שלך יותר נמוך, זה לא יהפוך אותך לגבוה. זה שטויות, זה טעות אופטית. זה שחבר שלך נהיה מסכן, זה לא יהפוך אותך להיות מאושר. לא! אתה צריך להיות בצער שחבר שלך לא מסתדר. אנחנו צריכים לכאוב שיש לנו אחים שלא מכירים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מטרתנו לצחוק על מישהו חלילה, בר מינן. אני אוהב כל יהודי אהבת נפש. אבל אני נמצא בהשכרות של חילונים וחילוני חילונים והכי נמוכים שאתם חושבים בעולם. יש לי אליהם אהבת נפש גדולה ועצומה. ואני יודע זה בן של מלך, מסכן, טעה בדרך. מה יש לי שנאה למישהו חלילה? בר מינן, חס ושלום. אנחנו רק צריכים לדעת. אנחנו צריכים להאיר את הדרך. להראות לכולם, לכולם ולגלות לכולם. בית יעקב לכו ונלכה באור השם. כל אחד צריך לדעת להכיר את הקדוש ברוך הוא גם לאחרים וגם לעצמו. לא לחפש איך ללכת ולרדת על בני האדם. איך ללכת ולחפש כולות, לא לקיים את המצוות. מחפשים כולות. לחפש איך כן לקיים את המצוות. אתם יודעים, פעם היה איזה מישהו שכן מחפשים, תירוצים, איך לא. פעם בא מישהו, הגיע אצל הגאון, הרב מבריסק, הרב מבריסק הגיע אצלו, הוא חשב לעשות קושיות. אמר לו, כבוד הרב, יש לי קושיה גדולה. מה הקושיה? הוא לא מצא לי ללכת רק לרב מבריסק. מה הקושיה? אמר לו, תראה, הוא מראה לו שהוא יודע גמרות. אני, אבא שלי גר רחוק.
ואני צריך ללכת לכבד אותו, לעשות כיבוד אביהם, צריך לטפל בו, לעזור לו, אבל דעקה, יש פה בעיה. אבא שלי גר רחוק, בשביל להגיע אצלו, אני צריך לקחת רכבת. ואני צריך לקחת רכבת, ורכבת עולה 50 שקל, הלוך, 50 חזור, יוצא לי 100 שקל. אז אני חושב שאני פטור. אמר לו למה? אמר לו הגמרא, מסכת קידושין אומרת, שהאדם עושה כיבוד אביהם, כיבוד אביהם משלו, משל אביו ולא משל עצמו. זאת אומרת, אני אמור לכבד את אבא שלי מהכסף של אבא שלי, לא מהכסף שלי. זה הלכה. אדם לא חייב לבזבז על אבא שלו כסף. ככה הלכה אומרת. אשרי מי שיוסף. אבל דינית, הוא לא חייב. אבא שלו מבקש ממנו, אני רוצה שווארמה. זה, ותביא כסף, ככה שווארמה. אני לא חייב להוציא כסף ממני. כן? אני מדבר עכשיו דין. שכל אחד, אבא שלו מבקש ממנו, ירוץ לשים על ארבע עם הכסף שלו. אבל דינית. הרב מן הדין, משל אביו ולא משלו. אז אני הולך לבקר את אבא שלי. אז אני עולה לי רכבת 50 שקל עלו, 50 חזור, אז זה לא, אז אני פטור. אמר לו הרב, נכון, אתה פטור מלנסוע ברכבת, אז תלך ברגל. מה אתה מבלבל את המוח? כשאתה נוסע ברכבת זה לעשות לך נוח. לא, לך ברגל. מה, אתה צריך לראות משהו? אבא שלך לא מבקש לך משהו, תגיע אליו. איך תגיע? לך ברגל. מה אין את הסבתא שלי? מחפשים כולו, מחפשים פלפולים, מהגמרא, מחפשים. הלו! תרקוד שיש לך זכות לקיים את המצוות. אשרי איש ירא את אדוני ומצוותיו חפץ מאוד. אשרי איש חפץ ירא את אדוני ומצוותיו חפץ מאוד. אשרי אותו אדם. זה אדם המאושר שיהיה בעולם הזה ובעולם הבא. מה זה אשרי איש? שואלים חז"ל, אשרי איש ולא אשרי אישה? עוד פעם שוביניסטים. עוד פעם הדוסים האלה. איש, איש, מה איש? איך קוראים להם זרובה הזאת מהממשלה? אתה? איך קוראים שוגעת? מרב מיכאלי. היא אומרת, אסור להגיד אתה, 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 אתה. קודם כל תגיד את, אחרי זה אתה, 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 אנחנו, הם. צריכה אשפוז המשוגעת הזאת, אנשים מפגרים, זה מבלבל את המוח, מה הקשקושים האלה? מה הקשקושים, שטויות והבלים? אשרי איש. מה זה אשרי איש? מה לא אישה? אומרת הגמרא, מה זה אשרי איש? ודאי גם אשרי אישה, אבל מה זה אשרי איש בעודו איש? שהוא צעיר וכוחו במותניו, ויש לו כוח לעשות עבירות, והוא נלחם ביצר הרע שלו, הוא עוצר אותו, והוא בא לבית מדרש. הנה, תרשו כולה שיושבים פה עכשיו, איך ללכת תל אביב, עיר ללא הפסקה? שתי בירה, שתי קוניאק, יזרק שמה, על הים לקום 250 מכות. לא, עזב הכל, לא חברים, לא חבר'ה, יום חמישי, אמרו לי, הרב, שיעור ביום חמישי? אתה יודע מה זה יום חמישי אצל החבר'ה, הרב? זה סופש! מה קרה לך? זה הבומבה של השבוע, זה יום שישי לא עובדים, זה כולם מתכרחנים, הרב, מתכרחנים. הם באים לשיעור? באים לשיעור. שיעור כזה שווה מיליונים בשמיים. בנוי, בנו של עולם, תראה, איפה כולם הלכו, תראה איפה זה הלך. תראה איזה ירא שם, תראה איזה צדיק הבן שלך. מתפארים בך בשמיים, בן אדם, מתפארים בך בשמיים. אשרי איש בעודו איש. זה כן כבר, גם יעשה תשובה, כתוב מתכוון. אבל זה לא כמו תשובה של צעיר. הוא זה כן, כבר אין לו מה לעשות. מה ילך, ישרוק לבחורות, יעוף לו השיניים, יעוף לו. מה יעשה? מה ילך, ירים גלגל של אופנוע, ישבור את כל העצמות שלו. מסכן, בקושי הולך, מה אתה רוצה לעשה? אז בא לבית מדרש, תעשה צ'י. אלא איזה שיעור יפה, כבוד הרב, כפר עליך. מה נשאר לו בחיים שלו? בסדר, חזר בתשובה, חזק וברוך, אבל זו דרגה נמוכה. אבל אחד אומר רבנו יונה, כל התשובות מתקבלות. גם כשאדם יהיה חולה חצי מת, חזר בתשובה כתוצאה היה חולי, גם מתקבל, אבל זה לא כמו אחד שבא, שהוא בריא, ויש לו כסף, והכל בסדר, והוא חוזר בתשובה. זה אשרי שירא את השם. למה הוא חזר בתשובה? כי במצוותיו חפץ מאוד. אני רוצה את השם, אבל יש תעבוד בחוץ, עזב אותי מהשטויות האלה. אני רוצה אותך, ריבונו של עולם. אם אומות העולם מראה להם שכל, היו הם היו במעמד הר סיני, ולא באו. הגמרא אומרת, אין תקנה להם לאומות העולם. חורבן הביאו על עצמם. אז היום, רבותיי, אני שואל, אדם עומד בצד ואומר, תראה מה זה. אומות העולם טיפשים, היה מעמד הר סיני. תארו לעצמכם, רבותיי, כמו שאמרתי בהתחלה, יש מעמד הר סיני. תארו לעצמכם, רבותיי, אומרים, היום בלילה הולך לנחות חללית באור יהודה. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה, יש מישהו שישן באור יהודה? לא, לא באור יהודה לא ישנו, ברמת גן לא ישנו, ביהוד לא ישנו, בפתח תקווה לא ישנו, בארץ לא ישנו, כל הארץ יבואו לפה. מה קרה? חללית יורדת פה, חייזר נוחת. יש מישהו שלא יבוא?
רבותיי, מעמד חד פעמי בכל הזמנים. בורא העולם מתגלה לעם. השמיים נפתחו וירא מראות אלוהים, רבותיי. אש בוערת בהר סיני עד לב השמיים. קולות וברקים, קול שופר חזק מאוד. שומעים את הקולות, רואים את הקולות, שומעים פלאי פלאות. איך אנשים לא באים? איך אתה לא בא? אז אנחנו אומרים לעצמנו, ואללה, תאמין לי, טמבלים, אני הייתי הולך. רבותיי, ועכשיו זה לא קורה. עכשיו פה זה לא קורה. זה לא מעמד הר סיני. עכשיו שיושבים ושומעים דברי תורה, זה לא מעמד הר סיני. איפה אתה, ואיפה אתה, ואיפה אתה, ואיפה את? למה לא הגעת לשיעור להחכים, לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמור, לעשות? לבוא הביתה עם מסר, לבוא לשבת אחרת. לחיות כיהודי אמיתי, להבין מה אני הולך לעשות, להבין את מעשי המצוות, להבין כמה אני גדול, כמה אני חשוב, כמה אני ספון, מה מעלתי גדולה בעולם. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, יש לו משימה גדולה בעולם הזה. לא באנו לפה לאכול קבב ולא לשתות כל הטעם החיים. לא בשביל סבלנו לפה, רבותיי. אם זה היה המטרה, הם צריכים להישאר פה. בסוף מתים. ולא רק שמתים, עד שמתים גם מתים בגוף. מזדקנים לאט לאט. כבר האוכל לא טעם ולא ריח, השתייה לא טעם ולא ריח, הגוף כבר לא אותו דבר. האיברים בקושי זזים, הכל כבר בקושי מתפקד, אתה יושב, אתה שומע חריקות, הכל זז. הלאה, לאט לאט אתה הולך ונעלם. זה המטרה של החיים שלנו. אם זה היה המטרה, אנחנו צריכים להיות בריונים כל החיים. זה לא המטרה. המטרה שלנו, רבותיי, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, לעבור מצבו בעולם הבא, כמו שכותב הרמח"ל. בעולם יהיה בעזרנו, זכה אותנו לתשובה שלמה. תחזק בתורה וביראת שמיים טהורה, באהבת השם, בלימוד התורה, בקיום המצוות, שמירת השבת, בטהרת המשפחה, כל המצוות כולם, לעשות אותם כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.